מתחלפים, היה צוות של מקלע, שם כל פעם מקלע עם ציוד ראיית לילה, כל מה שצריך, מתחלפים מדי פעם, והגיע תורי לעלות על המקלע, ואני מאזין מציוד מיוחד להזנה, ומשקפת אינפרה אדום, ופתאום אני רואה מולי, בטווח שלא יותר מ-30 מטר, כלי נוחת על הקרקע. Out of the blue. אני לא אמרתי מה אני רואה. כולם שכבו בצד, ישנו. ברגע זה, הדבר הזה הכניס אותי לפריז. אני לא יכלתי לעשות כלום, לא יכלתי להזיז את הקטנה שבאצבעותיי. ישבתי שם בעיניים פקוחות, שומע ורואה פסל, לא יכול לזוז. כך חלפו להם כ-45 דקות, אני לא ראיתי שום פעילות מיוחדת, לא יכלתי לקלוט, היה די חשוך למרות הכל, בלי המשקפת. עד שהעסק הזה הסתלק. ברגע שזה הסתלק, חזרתי לשלוט על עצמי. באותו רגע מסתבר שגם שלמה להט, צ'יט, שהעורך שלי גם מתעורר. הוא אומר, אני מכניס אותך למשפט על כל מה שקרה פה עכשיו שכולם ישנו. בוא אליי בבוקר, אני חייב לדבר איתך, אומר לי. נפגשתי איתו בבוקר. ואז הוא אומר לי, מה קרה לכם, השתגעתם כולם ישנים במערב? ואני שאלתי אותו, ואתה ראית מה היה שם? הוא אומר, אתה ראית מה שהיה שם? צ'יץ' ראה בדיוק מה שאני ראיתי. מכל המערב, שהוא היה עורך שלי ואני מפקד, כולם לא ראו, כולם ישנו. הוא היה קרא לו בדיוק אותו הדבר של כיפאון הוא לא יכל לזוז. כמובן שלא יכול לשפוט אותי, כי הוא אז היה צריך לשפוט את עצמו גם כן. וכמובן, שאלו אותי, סיפרתי את הסיפור הזה, למה צ'יץ' לא דיבח ולא סיפר? תתארו לכם שמפקד הכוחות המשורנים בסיני היה מדווח, ראיתי נוחתת לידי צולחת מעופפת, מה היה הולך לקריירה שלו. My name is Jan Harzan. I'm the executive director for MUFON. We are a scientific research organization that basically collects sighting reports from the public and then goes and investigates them. Our mission statement as an organization is the scientific study of UFOs for the benefit of humanity. And we have three primary goals. We investigate UFO reports, we promote research into the UFO subject, and we educate the public on our findings. התברר שלפני 18 שנה היה סניף ישראלי של מופון והתקשרתי, יצרתי קשר עם מי שרשום במופון העולמי והתברר שהמקום הזה לא פעיל, הסניף הישראלי לא פעיל. אז הגשתי מועמדות, קורות חיים, נתנו לי תשובה חיובית אחרי שבועיים ואז התחיל לדבר עם אנשים, נפתח אתר אינטרנט, נפתח דף פייסבוק, נפתח קבוצת פייסבוק, נעשה ערוץ של יוטיוב, באופן ישראל יוטיוב, נעלה סרטונים, ונתחיל לאט לאט ללמוד וללמד את הציבור הישראלי. יש את העמותה, שהעמותה רשומה ממרץ, השכול כשר, אנחנו 7 חברי הנהלה, יש לנו יועצת ארגונית, שהיא מומחית לעמותות, שהיא מייעצת לנו מבחוץ, ומעבר לזה, בקבוצה של הקהילה שלנו, של באופן ישראל, כרגע, 1,560-70, אנחנו גדלים כל הזמן. אנחנו נחשבים לסניף הישראלי של הארגון הבינלאומי, אז המטרות שלנו הן זהות למטרות של הארגון הבינלאומי. המטרה הראשונה, איסוף מידע. יש אפשרות לדווח על תצפית, מפגש או כל דבר שקשור לדבר הזה, באתר של מופן העולמי. לאחר מכן, ישנם אנשים שהם field investigators, חוקרי שטח, שהתפקיד שלהם הוא לקחת כל מקרה כזה לפי המדינה ולפי האזור, עיר, שהדבר הזה מדווח, ולנתח אותו. האם מתקבלים, שזה הדבר השני, והדבר השלישי זה teach the public. האם אנחנו הולכים ללמד את הציבור או לא, והמטרה היא בעצם להרחיב את הנושא הזה ולהראות לציבור, גם לציבור הישראלי מן הסתם עכשיו, שיש תופעה כזאת. אני חוזר לי. אני פסל, אני תייר, כרגע אני מתפרנס מצילום, לימדתי אומנות, כל מה שהחיים שלי סביב אומנות. כאן אין פה, כאן הפסלים שלי, כאן עבודות שלי, אלה החיים שלי, בגדול. שלום, אני דני יעקבי, אני מקדימה, גר כאן הרבה מאוד שנים.
ואני מראה לכם איזה אתר נחיתה שהיה כאן בשנות 94. כאן זה התחיל בשנת 1994, כחלק מרצף שלם שאירועים שהיו בקדימה בשנות ה-90. בשלישי למרץ 1994, קיבלנו ידיעה מחבר שלנו שהוא טייס אוטרלייט חובב, שהוא הסתובב כאן באזור וראה עיגול נחיתה. העיגול הוא בערך ליד השיח שמה לפני עץ האקליפטוס. יש שם עץ אקליפטוס גדול, אתם רואים שיח לפניו, שם היה עיגול נחיתה. ובאנו לכאן, קבוצה של חוקרים, להתחיל לבדוק מה הולך כאן. מצאנו עיגול נחיתה קלאסי בקוטר של 12 מטר. היו כאן ממצאים נוספים, אתה יכול להסתכל על התיק שלי, אני פותח אותו. ברבים מאתרי הנחיתה בקדימה מצאנו אבנים כאלה. אפשר להסתכל מקרוב, אבן שבדקנו היא עשויה מסיליקון. ברבים מאתרים היו אבנים כאלה בכמויות משתנות, מגדול ועד קטן, זה בין הגדולים. כעבור כמה חודשים אנחנו מתעוררים בבוקר, וזאת לאחר ששמענו בחדשות שתי אסירים ביטחוניים ברחו מכלא השרון. זה היה בערב. בבוקר, אתם רואים איפה הנר היישוב, קרוב מאוד, שומעים קרב גדול. משוקי קוברה, מרקטים, מקלעים, מלחמה. ואז פרצה כאן שריפה גדולה, ולא נתנו לאף אחד מהיישוב להתקרב לכאן. ואז, כעבור יומיים, ששחררו את המחסומים, באנו לכל מה שקורה. כל האזור הזה היה שרוף, היה כאן ציונים לחיזה חדשה. אתה יכול לראות את עקבות השריפה שם בגזע העץ הזה, יש שם, אתה יכול לראות. וחיפשנו, סיליקון לא היה, אבל מצאנו חומר נוסף. זה ממש כאן בשטח הזה. ממש 15 מטר מאיתנו היה עיגול חדש. זה היה במאי 1994, והיה בתוך האדמה גוש גדול מאוד, שזה רק חלק ממנו, של חומר ירוק וקל, מוזר, ולקחתי את הגוש, גוש גדול מאוד. וזה רק חלק ממנו. בינתיים לא הצלחנו לזהות מה יש בדבר הזה, אנחנו בהמשך נעשה בדיקות ונדע בדיוק מה התכולה של החומר הזה, ממה הוא מורכב, אבל זה לא דבר שמוכר לנו. שלום, שמי דוקטור ג'רי טני, במאי הסרט. בדרך כלל אינני מופיע על המסך, אבל מכיוון שאני במקצוע דוקטור לכימיה במשך 43 שנה, דן נתן לי את שתי הדוגמאות שהוא הראה בסרט, עם בקשה לבדוק אותם. הסכמתי אם רק בגלל האתגר המדעי. בהתחלת כל פרויקט, קודם כל בודקים מה שידוע בנושא. האם היו עוד מקרים דומים שתועדו? אם כן, איזה בדיקות עשו ומה מצאו? מסתבר שהיה עוד מקרה בארץ שתועד בסרט, ושקרה במכתש רמון בשנת 93, בערך שנה לפני שדן מצא את הדוגמה שלו. את האבן הזאת אני מצאתי באזור שקרוב למכתש רמון. אני קיבלתי לפני כחצי שנה עשרות טלפונים מחיילים היסטריים שבחו לי בטלפון. מסתבר שהם היו במסע ניווטים, באור יום, ופתאום ראו דיסק ענק, כסוף, עם בטן ועם גיבנת כזאת, גולש מעבר לגבעה הסמוכה אליהם, ונעלם, וכעבור שתיים, שלוש שניות, ממריא למעלה. מיד התקשרתי לחברים הטובים שלי בחיל האוויר, וקודם כל רציתי לשלול את האפשרות שמדובר בכלל באבם,
וחשבתי שאולי נפל איזה מזלט, איזה בלון, או כל דבר אחר ארצי לחלוטין. וכשאף אחד לא ידע על מה אני מדבר בדיוק, לקחתי קבוצה של מדענים, הגענו לאותה הגבעה שהחיילים תיארו לי איכן היא נמצאת. וקודם כל, הדבר הראשון שמצאנו זו פלטה ענקית של זכוכית שנוצרה כתוצאה מחום עצום שהוקרן כלפי מטה. בנוסף, הייתה שם קרינה אלקטרומגנטית מאוד מאוד חזקה. בסמוך מצאנו גם את האבן הזאת ועוד שלוש בגודל הזה, והיו שם עוד אלפים קטנטנות, ממש בגודל של ציפורן. קודם כל שלחתי את זה לוודא שזה באמת אותו חומר, שזה מתאים מבחינה כימית לכל התוצאות של הבדיקות של החומרים האחרים שאנחנו מוצאים בכל מיני מקומות. אין חומר כזה בטבע על פני כדור הארץ, וזה כתוב במסמך של הטכניון. יש לנו שני מקרים במקומות שונות ורחוקות אחת מהשני. אין לאנשים קשר אחד עם השני, והם מצאו דברים שנראים דומים ונקבעו על ידי אנליזה מעבדתי בעיקר כיסוד סיליקון. אין לעובדות אלה הסבר פשוט. מצבו הטבעי של סיליקון בארץ הוא עם קשרים כימיים לחמצן, בצורה של סיליקטים כמו בחול. בכלל, סיליקון כחומר טהור ידוע רק מלפני 200 שנה. כימאי בשם ברזיליוס המציא דרך לייצר טיב סיליקון כיסוד טהור, שנקרא סוג מטלורגי. האם הקיונות שנשארות הם בעיקר ברזל ואלומיניום, עם כמויות קטנות מאוד של עוד מספר יסודות. סיליקון מטלורגי דומה מאוד לאבנים שנמצאו במקומות שנחשבו לנחיתות אבנים, ואפשר לקנות אותו באינטרנט. יש אתרים שמנסים למכור סיליקון מטלורגי כאילו מצאו אותה במקום של נחיתת אבם. כהוכחה, הם מראים שהוא יגרום לקרח לנמס מהר מאוד. אבל זה בגלל המוליכות הטרמי הגבוהה של סיליקון, ואין לתכונה הזאת כל קשר לאבמים כפי שכמה אנשים חשבו. האם כל הסיפור הזה יכול להיות מעשה קונדס של מישהו שמזריע סיליקון מטלורגי במקומות אלה? יש מכשיר בשם מיקרוסקופ אלקטרוני סורק, שיכול לתת לנו תשובה. המכשיר מאשר הסתכלות על הדוגמה בהגדלה מאוד גבוהה, ובאותה זמן לקבל אנליזה כמותית של היסודות במקום שמסתכלים. איך זה עובד? בוואקום גבוה, אלקטרונים נשלחים מלמעלה במתח גבוה על הדוגמה שיושב למטה. האלקטרונים משטח הדוגמה שנפלטים ועוברים עיבוד כדי לתת תמונת שטח. אלקטרונים שנכנסים לעומק גורמים ליצירת קרני אקס באטומים שהם פוגשים. יש אנרגיה טיפוסי לקרני אקס של כל יסוד, ועל ידי מדידת אנרגיות הקרינות וכמותן, אפשר לדעת הריכוז של כל יסוד במקום של התמונה. כדי להשתמש במכשיר, יש לחתוך חתיכה קטנה מן האבן של דן, דבר שאינו פשוט בגלל קשיותו של סיליקון. דרוש מסור עם דיסק יהלום. למזלנו, יאיר אשכנזי, נפח זכוכית במכון ויצמן, הסכים לעזור. פתחתי חומרים קשים, כזה קשה לא פתחתי. הזמנתי שעתיים עבודת סם
אצל דוקטור עינת שלזינגר, במרכז לתמונות מדעיות בפקולטה לחקלאות של האוניברסיטה העברית ברחובות. הדוגמאות מודבקות לבסיס על ידי סרט מוליך, ואנחנו נכנסים לחדר הסם, להתחיל את העבודה. בתמונה אתם רואים חלק מהדוגמה בהגדלה יחסית נמוכה. הקו הלבן למטה, בצד ימין, מראה את הגודל של 0.05 מילימטר. כל השטח נראה מעוך בגלל המסור היעלום, אבל אנו רואים חור בשטח בפנים קריסטל. אינת מגדילה את הגדלה ובוחרת אזור לאנליזה בתוך המלבן הצהוב. התשובה חוזרת שיש 98.9% סיליקון ועוד 1.1% יסוד מתכת טהור בשם אינדיום. חזרנו להגדלה יותר נמוכה לדגום כל השטח. הפעם היה 1.2% של חמצן בתוך האנליזה, עם אותו אחוז אינדיום. שמחנו שפענחנו את הדוגמה. זה עשוי סיליקון כמעט טהור, עם אחוז קטן של אינדיום, ואולי קצת חמצן. הרכב כזה ידוע בתעשיית החצי מוליכים, עבור גלאים אופטיים, בכל מקרה, זה לא סיליקון מטלורגי שאפשר לקנות באינטרנט. ואז הסיפור הסתבך. אחרי שגמרנו את העבודה, בעצה של חברה, עינת בדקה את הדוגמה של סיליקון במיקרוסקופ אופטי מיוחד, שמגדיל ומאיר באורכי גל אולטרה סגול. חומרים פלורסנטיים מראים צבעים שונים אם הם נמצאים. סיליקון ביחד עם אינדיום לא אמור להראות את התופעה. עינת הראתה לי את הבדיקה. לחבות את האור בשביל לראות משהו? אנחנו רואים שיש לנו כאן כל מיני נקודות. בשלושה אורכי גל של המכשיר, אנו רואים בנקודות מסוימות תחת אורכי גל שונים, אזורים קטנים ובהירים של פלורסנציה. התמונה מזכירה את החלל, מלא כוכבים. ברור שיש יותר מסיליקון ואינדיום בתוך הדוגמה, אבל איפה טעינו? שכחנו את הלנתנידים. יסודות אלו כן ידועות בגרימת פלורסנס תחת אור אולטרה סגול, ויש להפעיל בקשה מיוחדת בתוכנה תעשם כדי לראות אותם. חזרנו לסם ובדקנו שוב את הדוגמה אחרי שסימנו מקום בנקודות של דיור של עת. בהגדלה הנמוכה בחרנו שני אזורים שנראו טיפוסיים, והפעם הפעלנו בדיקה של לנתנידים. התוצאות היו מדהימים. ראינו 13 מתוך 14 יסודות השייכות למשפחת הלנתנידים, כולל יסוד בשם טוליום, בריכוז של 4%, ששוויו $3,000 לקילו. ביחד, הלנתנידים מהווים 37% מהדוגמה. בנוסף ל-8% פחמן, 1.8% חמצן, ו-57% סיליקון. הכמות הקטן מאוד של חמצן אומר שכל המתכות הלנתנידים נמצאות כמתכות טהורות
ולא בצורה של מלחים או אוקסידים, בחרנו באזור אחר שנראה מאוד בהיר, עם קריסטלים קטנים. בטבלת התוצאות מופיעות אחוזים משמעותיים של היסודות ברזל, טיטניום, אלומיניום, ויטורביום, ביחד עם סיליקון, הדוגמה משתנה ממקום למקום בהרכבו ואינו אחידה. ברור שדן מצא חומר מאוד ייחודי שאין לנו סיווג עבורו. האי אחידות של הדוגמה דומה למטאורי, ובדקנו אם זה מתאים. יכולנו לפסול את האפשרות משני טעמים. ראשון, לפי הספרות המדעי על מטאורים, הרכבים ממשפחת הלנטנידים נמצאים בריכוזים של מאות חלקים בתוך מיליון, ולא באחוזים. שני, כמות החמצן הקטן לא מאפשר למתכות להיות אוקסידים כמו שמוצאים במטאורים. הדוגמה השנייה של דן גם נתנה הפתעות. בדוגמה יש שתי שכבות, אחד חום והשנייה ירוקה. בדקנו ראשון את החום שהיא הרוב. בתמונה אנו רואים חלקיקים ספירליים בכמות גדול, ולפי קרני האקס החלקיקים עשויים מאלומיניום וקצת כסף בתוך חומר אורגני. תרכבות כאלו ידועות בספרות כבלמי קרינה אלקטרומגנטי ופלסטיקה מוליכות חשמל. השכבה הירוקה אין צורה מיוחדת. היא עשויה מפחמן, חמצן וקצת ברום. שוב, אין הסבר מה חומר כזה עושה על הנבא בתוך עיגול של שריפה באמצע השדה. אז לסכם מה שלמדנו עד עכשיו. אחת, דוגמת האבן של דן אינו סיליקון מטלורגי, והרכבו עם מספר כל גדול של לנטנידים ואינדיום ביחד, גם לא מתאים לייצור תעשייתי ידוע. שתיים, היסודות אינם מפוזרות בצורה אחידה, והרכב החומר משתנה ממקום למקום, גם מבחינת היסודות וגם ריכוזם, כאילו נזרקו סתם לתוך כלי וניתחו ביחד. שלוש, האבן לא מתאים להיות מטאור. המבנה דומה למטאור מבחינת האי אחידות של פיזור היסודות, אבל הרכב הכימי של לא מתאים לא מבחינת הכמות הדל של חמצן, וגם מבחינת הכמות העצום של מתכות ממשפחת הלנטנידים. ארבע, לגבי הדוגמה הפלסטית, אין הסבר לא למיקום ולא להרכב של החומר. חוץ מזה שהרכבים כאלו ידועים כבולמי קרינה אלקטרומגנטי וחומרי פלסטיקה מוליכי חשמל. ומה הקשר לאבמים? כרגע אי אפשר להוכיח קשר לאבמים, למרות כל התוצאות המעניינות. הקשר לאבמים מתחזק עם עוד אבנים שנמצאו במקומות שנחשבות לאתרי נחיתה, יעברו אנליזה בסם ויתנו תוצאות דומות. ואם יש קשר לאבמים, למה זה נשאר על האדמה? זה פסולת שנשאר מתהליך כימי שביצעו? בכל מקרה, הפרויקט שלנו רק התחיל. מה שחסר לנו זה מדידות פיזיקליות שיכולים אולי לתת לנו רמז למה ערבבו אותם יסודות ביחד בסיליקון בריכוזים כאלה. לגבי הדוגמה השנייה, דרוש לנו עוד הרבה עבודה כימית להבין את המבנה הכימית של החומר הפלסטי בשכבות ובדיקות פיזיקליות על המוליכות ו
כמה החומר סופג קרינה אלקטרומגנטי בתדרים שונים. איך שמתייחסים לזה להם? אפשר להגיד שדן מצא דברים לא מהעולם הזה, לפחות מבחינת האתגר המדעי.